לך השר לביטחון הפנים אמיר אוחנה, חבר הקבינט המדיני ביטחוני. ערב טוב, שבוע טוב. נגד מה הם מפגינים שם? הם רוצים שנתניהו יסיים את שלטונו. למה? מפגינים? למה הם מפגינים? זכותם? ודאי, אני שואל רק למה. מה זאת אומרת למה? כי אם הם מפגינים נגד השחיתות כפי שהם טוענים, אז כמה מאות מטרים משם, זה סלח הדין. אחרי השבוע, שם הם צריכים להפגין נגד השחיתות. אוקיי, נדבר על הדברים האלה, אבל אתה, יש לך בעיה עם ההפגנות? לא. אוקיי, שיניתם פאזה. לא, יש בעיה אחת, תחלואה. אבל אם מקפידים על ריחוק ועל מסכות, אני מאמינה שאנשים מפנימים שגם בהפגנות חלילה אפשר להידבק, כל אחד יש לו סבים, סבתות, הורים יקרים, משפחות, אז אני, ראינו היום את התמונות מההפגנות, אני רואה שאנשים נזרים וזה טוב מאוד. אני חושב שמגיעה על כך מילה טובה למשטרה, שבזכות הפעילות המאוד אינטנסיבית שלה בחודשים האלה, אני חושב שחלקים מאוד גדולים בציבור הפנימו לראיה התוצאות של הסגר הזה, שהביאו לירידה מאוד משמעותית בתחלואה, אבל לא להיות שעננים. זה מאוד מדאיג אותי. אז השר אוחנה, אמרת, מגיע למשטרה, נכון, השוטרים חוטפים הרבה אלבונות, הרבה סרטים, סרטונים חצויים, אבל התמונות האלה שהראינו אתמול כאן במעדורה, שמגיעות מחיפה, אולי נבקש מהבמאית להראות לנו את התמונות של ההפגנה, תראה מה זה. מה מצדיק לתת מכות רצח כאלה, או לא יודעת אם הביטוי הנכון הוא מכות רצח, תראה מה זה. תראה, למפגין שוטר לוקח אותו הצידה. ברור שזה לא כל הסרטון. ברור שהמפגין התפרע קודם, אבל מה זה נקמה? זה קטטה? בואי נתחיל מזה שעד שהאירוע הזה לא יתוחקר, ואני לא רואה את הפרטים, אני לא אוכל להתייחס אליו ספציפית, אבל אין שום דבר שיכול להצדיק הפעלת כוח לא סביר מצד שוטרים, והמקרים הללו אכן מתוחקרים, כולל במקרים המתאימים על ידי באופן אישי, על ידי המפקדים, ואם צריך להגיע לתיק פלילי גם על ידי מח"ש. אבל מתוך מאות אלפי אינטראקציות בין שוטרים לבין אזרחים, רובן ככולן עוברות, כשהשוטר עושה את תפקידו, כשהאזרח, גם אם הוא ממורמר על זה שהוא קיבל דוח נניח, אבל הוא בהחלט מתנהג באופן טוב, עולם, סביר, שומר חוק, כמה סרטונים כאלה יש לנו? 20, 30, זה אפילו לא פרומיל מפעילות האכיפה שהמשטרה, המאוד משמעותית, שהמשטרה עושה בשבועות הללו. עכשיו, השוטרים באו לאולפנים בשבוע שעבר, קצינים בכירים היו בכל האולפנים ביום שישי, ומחו על זה שטוענים נגדם שהמשטרה פוליטית. כי פעם הם חוקרים את ראש הממשלה, מאשימים אותם שהם משטרה פוליטית. ופעם שהם עוצרים מפגינים, מאשימים אותם שהם משטרה פוליטית. מה אתה חושב? אני חושב שכשיותר מדי צדדים טוענים שהמשטרה היא פוליטית, ובהקשר של האכיפה, אני יכול להגיד לך שאליי מגיעים רבים מקרב האוכלוסייה החרדית, שטוענים שהאכיפה היא כלפיהם יותר מאחרים, מגיעים אליי מפגיני ימין, שטוענים שהמשטרה היא משטרת מנדבליט, היא אוכפת כלפיהם יותר מאשר כלפי השמאל. איך היא יודעת שהם ימניים? מגיעים כמובן, לא, יש הפגנות ימין. מגיעים מפגיני שמאל שאומרים זה משטרת אוחנה, המשטרה אוכפת כלפיהם באופן פוליטי. אבל אין איזה מישהו שרוצה להיות מפכ"ל ומנסה להתחנף אליך ועושה מאמץ מיוחד? קודם כל אני מניח שיש רבים שרוצים להיות מפכ"ל, אבל אני אומר לך מהראייה שלי את משטרת ישראל פועלת באופן מאוד מקצועי, ואני פועל כדי שהיא תהיה לא פוליטית, כדי שהיא תהיה שוויונית, האכיפה תהיה שוויונית כלפי כל האוכלוסיות. אין אחד במשטרת ישראל שיכול להגיד לך אחרת, משום שאני נמצא שם, אני אומר את זה, כל מפקדי המחוזות יודעים את זה, כל הקצינים הבכירים יודעים את זה. אני מבקש להפך, שהמשטרה לא תהיה פוליטית, שהיא תהיה, תאכוף באופן אחיד כלפי כל האוכלוסיות. תגיד לי, אבל כשאתה רואה אותם מקים את החרדים, אתה מגנה, ודברים אחרים אולי אתה לא ממהר לגנות, זה לא נכון? קודם כל זו שטות גמורה. קודם כל לא גיניתי, אלא אמרתי, אני אבדוק את האירוע של גבעת זאב. אני מבטיח לך, אתה יודעת מה, לא רוצה להבטיח, אבל אני מניח שבחתונה בגבעת זאב לא היו רבים ממצביעי הליכוד. אז זה לא עניין פוליטי, אבל כשזה חתונה, וזה היום אמור להיות היום השמח בחייו של אדם, ובסוף אנחנו רואים תוצאה כזאת, אז, וזה יסעיר את המדינה כולה, אז כן, זה אירוע שאני חושב שאני צריך לבדוק אותו באופן אישי, ואולי אפשר להפיק לקחים גם בלי לערוף ראשים. גם זה יכול להיות. כן. מה קורה איתכם ועם כחול לבן? איפה עומדים הדברים? תראי, אנחנו מהרגע הראשון שנכנסנו לברית הזאת, הבנו שיהיו קשיים. הבנו שאחרי שלוש מערכות בחירות כל כך מדממות וקשות וכואבות, ייקח זמן עד שנתחיל ללמוד לעבוד יחד. אבל אני חייב להגיד, אחרי חמישה חודשים, זה לא נראה טוב. זה לא נראה טוב מכיוון עד לפני כמה שבועות אמרתי בצחוק, שמע, עוד רגע הם לוקחים דגל שחור ויוצאים להפגין. אבל לפני כמה שבועות, זה פשוט קרה, מיקי חיימוביץ יצא להפגין, כן?
אז אני חייב להגיד, אם זה ימשיך ככה, אני לא רואה את הממשלה הזו מאריכה ימים, אבל אם הצדדים, ילמדו, ואני חושב שזה אפשרי, להפעיל קצת יותר רצון טוב, קצת יותר אחדות בתוך הממשלה, לא מדבר עם, עם האופוזיציה, מדבר בתוך הממשלה, אז אני חושב שיש לזה תקווה. Okay. וככה אני מקווה ש... תגיד לי, מיקי זוהר, חבר הכנסת, לדעתי האישית, גרם נזק אדיר לסיפור מאוד ראוי. במקום שיעסקו בסיפור, עוסקים באמירה המפחידה שלו, קודם כל, הקלטות באות ממנו? להערכתי לא, אני לא יודע מאיפה הן באות, אבל אני יכול להגיד... כמו לגיא פלג יכחיש, אבל אני שואלת אותך, אולי אתה יודע? למה אתה חושב שאני יודע? לא, אני לא יודע מאיפה הקלטות באות. יכול להעריך כמו גיא פלג, אבל הערכה שלי היא אחרת. לא הייתי אומר שזה מיקי זוהר. אני לא אעריך כאן בשידור כמובן. זה ברור מה זה, זה לא צריך להיות... לא צריך שרלוק הולמס, כן, אני מסכים איתך. כיתה ב' אני מסכים איתך. לדעת מאיפה הם מגיעות. אבל אני חושב שמיקי אכן עשה טעות בהתבטאות שלו, הוא היה צריך להתנסח אחרת. איך הוא היה צריך להתנסח? והוא באמת תיקן את זה, הוא תיקן את זה. איך הוא היה צריך להתנסח? אני לא עכשיו אתן עצות. לא, האם אתה חושב שמנדלבליט צריך להתפטר? אני חושב מזה זמן רב שהיועץ המשפטי לממשלה איננו פועל בתום לב. למה? אני אומר זאת בצער רב. תראי, עד אתמול אמרו לנו, זה תיאוריות קונספירציה, זה תיאוריות הזויות. אתמול קיבלת חיזוק לדבר הזה, שמעת אותו בקולו, אומר על פרקליט המדינה שי ניצן, שהוא זה שדחף להגיש את כתבי האישום בעניינו של נתניהו. הוא מחזיק אותי בגרון. אבל הם עושים הפרדה בזמנים. סליחה, שי ניצן... המשיך ופעל כדי לטייח את החקירה באום אל-חיראן. מה שאת רואה כאן זה התנהגות שיטתית של שי ניצן. אגב, אני חייב להגיד... אתה בעד שמנדל יתפטר? לא ענית לי על השאלה. התשובה היא כן. בוודאי שכן. אני חושב שמרגע... זה לא בעייתי שהשר לביטחון הפנים, שעובד עם ראש הממשלה, שמנדל יתגיש נגדו כתב אישום, אומר שהוא צריך להתפטר? אני אגיד לך, מרגע שאביחי מנדל יתגיש את כתבי האישום נגד נתניהו, הוא מושקע כל כולו בחיסולו הפוליטי של נתניהו. והרי זה ברור למה. לו נתניהו יזוכה מכתבי האישום, זה הרי הוא לא יוכל להראות את פרצופו ברבים. זה סוף עתידו של אביחי מנדלבליט, מכיוון, ש... אתה אומר שזה מכיוון בגלל... שהוא גרר את המדינה, לאן שהוא גרר אותה, עם שלושה כתבי אישום מופרכים, הזויים. מאיפה אתה יודע? אני אומר לך את דעתי... אני אומר לך את דעתי כמשפטן. אבל אתה לא בית משפט, סליחה, מה זה? סליחה, אני אומר לך את דעתי כמשפטן, אני לא יכול להביע דעתי. יכול להביע את דעתך, ברור שדעתך נובעת ממקום מסוים. אז אני מביע את דעתי, ולכן, את יודעת, הרי אביחי מנדלבליט, או מקורביו, או דובריו למיניהם, ושופריו בכלי התקשורת, אומרים שנתניהו עכשיו, בגלל מצבו המשפטי, לא יכול לקבל החלטות ממקום נקי. אז אני שואל, רגע, ואביחי מנדלבליט, שידו של שי ניצן הייתה על גרונו, והוא רצה הרי שהוא ינקה אותו בחוסר אשמה, והוא אומר, אני לא מבין, הוא עושה לי את זה בכוונה, אני לא יודע מה לעשות. הוא יכול לקבל החלטות ממקום נקי, ועכשיו, כשכל כולו מושקע בחיסולו הפוליטי של נתניהו, בגלל כתבי האישום, כי אמרתי מה יקרה אם הוא יזוכה, הוא יכול לקבל החלטות ממקום נקי, הוא יכול למשל להתקרב מרחק 100 מטר מהשאלה, איך, באיזה אופן ובאיזה... הנה עובדה שהוא סגר את המניות והצוללות. רגע, משהו מובדה. הוא יכול להתקרב 100 מטר לשאלה... רגע, אין לנו זמן. לשאלה אם נתניהו יכול לממן את הגנתו, כך או אחרת, אבל יש לו אינטרס שההגנה של נתניהו תהיה כמה שיותר חלשה. בסדר, אז אני רוצה לשאול אותך... ניגוד עניינים מובהק... לגבי הצוללות, אז תראה, הייתה לו הזדמנות פה להרוס את נתניהו, כי הצוללות זה הכי. בסוף, בפרשה כזאת, גם אתם אומרים לשיטתכם, הרי הוא לא מצא עובדות בשום מקום. גם אם אין עובדות, היה מגיש כתב אישום, והוא אומר, נראה מה יקרה עם זה. הרי בכל זאת, גם כתב אישום מופרך, כמו כתבי האישום שהוגשו, ובעיניי אין להם בסיס, והם לדעתי גם יופרכו בבית המשפט, צריך איזה גרעין, משהו להתעלות. לא היה כלום! פה לא היה כלום. בואי, את לא חושדת באביחי מנדלבליט שהוא פעל לטובתו של נתניהו בהקשר הזה. אני בכל אופן לא חושד בו. אני מקווה שגם את לא. אני מאוד מודה לך שבאת לאולפן שלנו, השר לביטחון הפנים. עד כאן המתי...